אשר שאלה אוריאנה מתי שוב ניפגש בכיכר צחקתי אמרתי מניאנה צחקתי אמרתי מחר אך עד יום אחר אוריאנה הכל כבר היה מוזר חרפה עוד ניסיתי לסבור בינתיים נחסים וכבוד והשאר אך אלה לא באו עדיין כל יום הם הבטיחו מחר אך אפו חיים אוריאנה שתפו פה כל ניגר חלפו החיים אוריאנה ברחו מי יודע ענה לומר מחר כי רוצים הם אותה אוריאנה הערב כרגע כבר שיבוא יום אחרון אוריאנה להגיד לי כי סוף כי נגמר אתחף ואומר